ערב טוב. פתחנו באלגיה יפה של צ'רניחובסקי, אבל למעשה היינו צריכים היום לפתוח את התוכנית בשיר טורקי, שכן התוכנית שלנו מוקדשת היום לקץ השלטון הטורקי בארץ ישראל. אל נשכח שבמשך 400 שנה משלו כאן הטורקים, והתרבוש היה הסמל המסחרי. כך נראו אז השוטרים והחיילים שצעדו בארץ. כך נראתה קבלת פנים במושבה העברית לקיימקם המבקר. כך נראה למשל הרופא דוקטור קריצ'בסקי מירושלים, בימים שבהם הרופאים הירושלמים לא רק שלא נטלו כסף מחוליהם, אלא אפילו היו מסתירים כסף מתחת לקרם של העניים. כך נראה הרב הראשי שלידו שומר הראש הטורקי השומר עליו. שרו שירים טורקיים, חלק גדול מהם פתח במילה אמן, בבקשה. אמן דוקטור, השיר המפורסם שהיה מוכר לכל תושבי הארץ, ובו מבקש המתגייס מן הרופא, אמן דוקטור, בבקשה, שחרר אותי מן הצבא. ושיר אחר, פופולרי מאוד, אמן דטרנג'י, בבקשה, התוכן. שיר המספר על נערה ענייה, הבא אל התוכן, ואימה סק לתחינה. כסף לתחינה אין לה. והיא מציעה לתוכן, היא אומרת, אולי במקום כסף, אתה מוכן להסתפק בלחיי הברודות. הוא אינו מסכים. אולי אתה מוכן את שפתיי האדומות. הוא אינו מסכים. אולי כתפיי הצחורות, הוא אינו מסכים. איננו יודעים כמה בתים יש בשיר, אבל מה שברור שבסוף הנערה תחנה את הקמח שלה. את השיר הזה תשיר לנו שושנה דמרי, וכשהיא שרה אותו לפני מספר שנים, במסיבת יום הולדת פרטית לדוד בן גוריון, הצטרף אליה בן גוריון בשירה, מה שמוכיח שהשיר היה מקובל ואהוב כבר אז. בבקשה, אדוני התוכן. Oh, no.